מה עושים כשהילד צריך טיפול התפתחותי, אבל התור רק בעוד 8 חודשים, בעידן שבו אפילו הרפואה נראית תקועה, נכנסת טיפולי, החברה להתפתחות הילד שמחברת בין טכנולוגיה לילדים, בזמן שקופות החולים מנסות להתמודד עם עומס מטורף, מערכת פופינס של החברה מאפשרת לקלינאי תקשורת, פסיכולוגית או מרפאה בעיסוק לטפל בילדים מרחוק ובינה מלאכותית שלומדת את ההתקדמות של כל ילד וילד. איך טכנולוגיה יכולה לשנות בכלל את הדרך שבה ילדים בישראל מקבלים עזרה מקצועית? אורן ראוך, סמנכ"ל הטכנולוגיות של טיפולי, שלום לך. שלום דני. מה שלומך? טוב מאוד. טוב, אתם מתעסקים בכל הטיפולים של התפתחות הילד. נכון. תסביר לי בדיוק מה אתם עושים. תראה, טיפולי, חברה גדולה בארץ שנותנת את השירותים של התפתחות הילד. יש לנו מעל 800 אנשי מקצוע בפריסה ארצית, פעילות ענפה, החל ממכונים, ביקורי בית, ומגוון רחב של קליניקות וגני תקשורת. ואיזה טיפולים אתם נותנים לילדים? הטיפולים הם על כל הספקטרום האפשרי. החל מטיפולי קלינאות תקשורת, ריפוי רגשי, שפה, התמודדות של עצבים, טראומה. אנחנו יוצאים עם תוכנית ארצית לטיפול בטראומה, אחרי השנתיים הקשות שעברנו. תוכנית לאומית שבעצם אנחנו יוזמים אותה, והדרך שלנו להנגיש את כל לתת מענה לכל הביקוש הזה, זה בעצם בעזרת טכנולוגיה. וכאן אנחנו בעצם באים עם מערך הנף שנותן את כל הכלים, כי יש בעצם קושי לקבל תמיד את המטפל אין זמן, בקליניקות. אין מספיק מטפלים. אז איך המערכת שהמצאתם קוראים לה פופינס? פופינס, כן. למה פופינס? מרי פופינס. אין סיבה, זה פשוט קליט. אין סיבה. זה קליט. קליט. איך זה הופך לטיפול אמיתי ולא לעוד שיחת וידאו? היום כל העולם מתנהל בשיחות וידאו. איך זה הופך להיות למשהו טיפולי? נכון, אפשר לקבל את הרושם שמדובר פה באיזה מערכת זום, אבל זה הרבה יותר מזה. מדובר על שנים של מחקר, זאת מערכת שמוכרת על ידי משרד הבריאות, ולא היינו מקבלים את ההכרה הזאת אם לא היינו יכולים לתת מענה אינטראקטיבי, לתת למטפל את כל הכלים המקצועיים, את היכולת לתעד את הטיפול, לראות באופן סינכרוני איך המטופל, שאנחנו מדברים כאן על ילדים עם מגוון רחב של בעיות, איך הוא בעצם יכול לראות ולמדוד את המגמת שיפור או את המצב בו הוא נמצא, ובעצם לתת לו את המענה המקצועי, ממש כאילו הוא יושב עכשיו איתו בחדר. הורים לא מודאגים שהנה עוד פעם אמרנו, קודם עוד פעם מסך, עוד פעם מסך. מה מראים הנתונים שלכם? כמה זה באמת אפקטיבי טיפול דרך מסך? טיפול דרך מסך זה בסך הכל עוד מדיום של תקשורת. המטפל בסופו של דבר הוא בן אדם, הוא רואה, הוא מרגיש, הוא שומע, והוא נותן את המענה הזה בדיוק כמו שהילד היה מולו. אנחנו יכולים לתת מגוון רחב של פתרונות, של טיפולים מקצועיים. יש כאלו שדורשים כן את המגע, כן להיות עם הילד אחד על אחד בקליניקה, אבל את המגוון הרחב ביותר של הטיפולים, כמו גם טיפולים בטראומה, טיפולים רגשיים, שפתיים, כל זה אנחנו יכולים לבצע, ואנחנו מבצעים את זה בהצלחה דרך המערכת. אולי תן לי דוגמה לטיפולים, וכמה אתם משלבים באמת, אי אפשר שלא, בינה מלאכותית בתוך הטיפולים האלה, אי אפשר שלא. למרות שראית, המרואיין הקודם, מוח לא דיבר, לא הזכיר AI אפילו קצת, ככה. הצליח, כן. כן, זה הצלחה, בתוכנית הזאת זה ראוי לציון, אבל אין ברירה, זה מה שמשתלט עלינו עכשיו. אין ספק, תראה, במציאות של היום, עם הביקוש שגובר ועולה עבור טיפולים, אנחנו חייבים למצוא את הפתרונות, גם לעזור לילדים לקבל את התמיכה, ובעצם לתפעל את המגמת תחזוק ושיפור של הטיפול, כי זה על אותו משקל שכמו מבוגר, שהוא לא יכול לעשות דיאטה 45 דקות בשבוע ולצפות לתוצאות, ככה גם טיפול. ופה בעצם אנחנו נותנים למטופל, במקרה שלנו, ילדים בעיקר, לקבל טיפול גם בתווך שבין הביקורים בקליניקה. לקבל כאן תומכת שעוזרת לתרגל. אני מנסה להבין ממך, מה זה אומר טיפול? איזה סוג טיפולים אתם נותנים במדיה הזאת עם שימוש ב-AI? אז השימוש ב-AI הוא לא ניכר בטיפול עצמו. הוא נותן את התמיכה למטפל כדי לקבל תובנות ועזרה איך בעצם לתעד את הטיפול באופן אפקטיבי יותר, מקצועי יותר, וזה יתבסס על מאות שעות למידה של טיפולים שאנחנו ביצענו, ומהצד השני, עבור המטופל, זה נותן לו את היכולת לתרגל. עוד יותר עוד מנסה רגע להבין, איזה סוג של, מה זה טיפול?
זה טיפול פסיכולוגי, זה ריפוי בעיסוק? זה מגוון רחב של טיפולים. כן, מדובר גם על טיפול רגשי, טיפול שפתי, טיפול לקויות למידה, לקויות תקשורת, לקויות שפה, הגייה נכונה, ובעצם כל הטיפולים הקלינאיים המוכרים היום, זה משהו שאנחנו בעצם מציעים אותו. אתה בעצם אומר, זה מצמצם לי את העניין של מרכז ופריפריה. חד משמעית. כי יש מחסור אמיתי במטפלים במקומות מורחקים, וככה אתה מקרב אותם בעצם אליהם. למרות שאני חייב להגיד לך שבטיפול יש פה הרבה פעמים דיונים על ה-AI ומה מחליף ומסכים ואבטרים, ובסוף המגע האנושי אחד מול השני, ויש מקומות שהוא מאוד מאוד חשוב. חשוב מאוד, אני מסכים. ובנקודה הזאת אני אגיד, ה-AI לא יחליף את המטפלים, בטוח שלא בשנים הקרובות. אנחנו תמיד נצטרך את המגע האנושי, נצטרך את הבן אדם בצד השני עם המקצועיות. כי אתה צריך ליצור קשר רגשי דרך המסך, זה לא פשוט. זה לא פשוט. אבל יש לנו אנשי מקצוע שהם עושים את זה באופן מצוין. אנחנו עובדים עם קופות החולים בארץ. אז יש באישור של משרד הבריאות וקופות החולים, זה בתמיכה שלהם? יש תמיכה, בעצם אנחנו נותנים את השירות, את המענה המקצועי למטופלים של קופות החולים, וגם שלנו, של טיפולי באופן ישיר. טוב, אבל השירות שלכם כאילו בגלל, רציתי איפה השירות הוא בכל מקום בעצם, זאת אומרת, מה זה, יש לכם צוות שיושב במקום אחד ומין מרכז כזה שנותן שירות? יש לנו בעצם פריסה ארצית של מכונים שנותנים מענה מצפון עד דרום, יש לנו רשת של גני תקשורת, ובעצם כשאנחנו מדברים על הטיפולי האונליין שלנו במערכת הפופינס, אז המטפלים הם בעצם זמינים גם דרך המטה שלנו, וגם דרך הבית שלהם. ואם מישהו רוצה להיכנס, הוא עושה את זה דרך קופת החולים שלו, או ישירות דרככם? אפשר לקבל הפניה דרך קופת החולים, וגם באופן ישיר לפנות לטיפולי, להיכנס לאתר, ולתאם את הטיפול הבא. יפה מאוד וחשוב. בהחלט. תודה רבה. תודה רבה. יוצאים להפסקה קצת.